שאלו אותנו מה אני חושב על יוסף חדד. רוצים לשמוע את האמת? אני מאחל להרבה יהודים וישראלים להסביר מה שקורה כאן לכל העולם, כולל לסוננו ואפילו כאלה שבתוכנו, שעדיין מטילים במלחמה הזאת ספק וקוראים לנו כובשים לחיילנו. אני מאחל להרבה יהודים ולהרבה ישראלים שיסבירו אותנו ויראו את הפנים היפות של העם שלנו כמו יוסף חדד. I really don't understand people who don't realize what's going on here in Israel. דרך אגב, רבי אברהם, אני רוצה להגיד לך שהאיש הזה באמת אוהב ישראל, והוא גם היה חייל בצבא ההגנה לישראל, והוא נפצע בצבא למען העם הזה והמדינה הזו. ואני יודע בבירור, בוודאות, שהוא אחד המחבק חיילים יום-יום. מה שהערב רב לא עושים ושונאי הדת לא עושים. אז אין פה הרבה מה לשאול על האיש הזה. לאורך כל ההיסטוריה של העם היהודי, היו אנשים עם כיפה ובלי כיפה יהודים שמכרו אחד את השני. מי שמכיר, למד ויודע. מצד שני, תמיד היו גויים שמגנים ושומרים על יהודים. שומרים עליהם בתוך הבתים שלהם, מחביאים אותם, מגנים עליהם. הם נקראים גם חסידי אומות עולם. אז לא מפתיע אותי שיש גוי שככה אוהב ומגן על יהודים. לא מפתיע אותי. והוא באמת, לאור מה שאני רואה, הוא באמת אחד מאלה.